זאת הגת, גם אלה טבעיות, אלה בלי צבע. כן, מסתכלים מול השמש, אז ממש רואים טוב. זה המתיס, מאוד יפה. תודה. זה לא סוחר מפמגיות אפריקה לדעתי. זאתי, האמתיסט הזאתי היא ברסילאית גם. אלה שהן ירוקות, משהו באפריקה, אני לא סוחר. יש כמה סוגים של אמתיסט. אוקיי, כמה זה? זה 30 לקילו. 30 שקל זה קילוגרם. נגיד 4 כאלה זה קילו. זה בסדר, לא? קילוגרם, אוקיי. אני דקה הולך לעזור לאדם עם משהו, ואז אני... אוקיי, 100%. אז אנחנו בינתיים נסתכל. כן, לא, אני דקה, כי אחרי...